שעשתה צעד חשוב לעבר עונה אירופית, היא כבר בשלב הבתים, היא תהיה בליגה האירופית או בקונפרנס ליג, והשאלה אם זה לא מבלבל אותה כל העניין הזה כשהיא מגיעה לכאן למפגש בגביע הטוטו מול הפועל ירושלים. בינתיים דון ברגל שמאל, כדור טוב, והכדור כמעט נכנס, מליקה עם הצלה נהדרת. והנה עוד הזדמנות, אבו פרחי, מהלך טוב בשער! גורדי נכנע, הפועל ירושלים נכנע. צדק דון מאבד, גם הפעם אין עבירה, גם הפעם בליץ'. תורג'מן פותח רגליים, מקבל בחזרה, דור תורג'מן. זה היה יפה. יופי של עבודה של דור תורג'מן. והנה יציאה קדימה, מכבי תל אביב עם תורג'מן, לבד, חייב למסור, אבל הוא רוצה לבד, ועכשיו הוא הסתבך והוא בועט והכדור הולך לקר. השעתה אל מגור, שחקן בודד בתוך הרחבה הצדיה של הפועל ירושלים, ותורג'מן נשלח עכשיו, תורג'מן יגיע לכדור הזה ראשון, תורג'מן מגיע, איזה יופי, עכשיו מסיים. כמה הוא מהיר, אבל לא דייק. כדור הקרן יעלה, הנה השתיים, לא! ואולי עכשיו, גם לא, לא יש מרחיק. אבו פרחי כבר רץ לחגוג, הכדור לא. עכשיו ממתין, זה כדור טוב, והביתה כמעט נכנסת. יופי של מהלך. ובדש כמעט עם שער. הנה חטיפת הכדור, אין עבירה, יש 2-0. שער הפרידה של דור תורג'מן ממכבי תל אביב. ושוב שחר מעביר כדור טוב, זה ברור. עכשיו על מגור, מעביר כדור, אידוקו. אידוקו לאחור. רק שחקן אחד בתוך הרחבה, עכשיו דיסלפלד כשחקן שלי. וזה כמעט. עוד מצב של בדש. הוא משאיר את הכדור. אז הנה 2-1 של הפועל ירושלים שחוזרת לעניינים. קליין מסיים את המשחק. 2-1 מכבי תל אביב.